טוב, זה האמבטיה. לפני, אחר כך אני אצלם. אתה רואה כל החורים האלה, צריך לפתוח אותם. תראה, הנקודה פה שלשים חדש ולצבע, קודם כל זה אותו תוצאה. אין לי שום הבדל, משהו. הנקודה פה שפה, אם אתה שם חדש ואתה רוצה לשבור, לך תדע לאיזה לוגיסטיקה אתה פה נכנס. זאת אומרת, גם אם יגידו לך סתם 5,000 שקל, זה לא בטוח שיגמר ב-5. פתאום צנרת, פתאום הקרניקה מסביב, פתאום... בסדר, הרי מה הם חיים השיפוצניקים האלה? בדיוק. זאת אומרת, חצה נמוכה. מתוספות. מתוספות. והוא גם לא עושה בסוף כלום. אם אני כבר פה, נעשה כבר... אתה לא ראית איך אצל חיים הכט? אני יפה עם בו את זה, אבל... וואו, נכנס לשיפוצניק לבית, לקח 24,000 שקל, וברח. בסוף חיים איך תביא אותו, כל הכבוד לו. וואלה, מצא אותו, הביא אותו לבחורה, אמר לה, תסתכל איך השארת אותה ככה, אישה בת 70 או משהו. לא, אני עשיתי חשבון מוטה, אתה יודע מה זה, אני טעיתי בחישוב. אז היא אומרת, עוד תדבר? תבוא, תגיד לי, תשמע, טעיתי משהו, נגיע להסתר, נגיע להבנה. אל תשאל, והבן של הפעה, והתחיל לצעוק, ומלא מכם כאלה. מלא מכם כאלה. אני מרשה שמעשים... יופי.